היהודים השפיעו רבות על ההיסטוריה של רומניה. המורשת היהודית במרחב בין דנובה להרים הקרפטים מוגשת לכם על ידי הפרופסורית פליציה ולדמן, שחוזרת למיקרופון בהמשך. מורשת תרבותית יהודית ברומניה. ממשיכים את הסדרה על המורשת היהודית ברומניה עם בית הכנסת משכונת פאבריק בטימישוארה. בניין בית הכנסת נמצא קרוב לפארקול פופורולי ברחוב קראג'יה למספר 2, פינת רחוב אפיסקופ נישבח, והוקם במקומו של בית כנסת קטן יותר, הידוע כבית הכנסת הישן מרחוב טימוקולוי. השטח עבור בית הכנסת נקנה על ידי הקהילה היהודית משכונת פאבריק. בראשון ליוני 1902 הונחה כתובת כבודם של אמליה פרוינד, שתרמה מחצית הסכום, והנשיא לשעבר של הקהילה היהודית בפאבריק, ברנרד דויץ'. כתובת זו הוטבעה בקירות בית הכנסת, אך לאחרונה הוזזה לתוך הצער הקהילה היהודית בכניסה מרחוב מרשש מספר 10. הבנייה של בית הכנסת החדש נאסף על ידי הקהילה היהודית. לשם כך, אורגן מפעל הפיס ושאר הכסף הושלם מתרומות. הבניין נבנה על ידי יוסף קרמר בין השנים 1897-1899 לפי תוכניותיו של הארכיטקט היהודי לאופולד באומהורן. בית הכנסת נבנה בהתאם לימודי בתי הכנסת באותה תקופה שהיו תחת השלטון האוסטרו-הונגרית בסגנון אקלקטי היסטורי עם מוטיבים סססיון ואלמנטים מוריים נאורומנטיים ונאוגותיים. בית כנסת נחנך בשלישי לספטמבר 1899, כאשר הרב יעקב זינגר נעשה דרשה בנוכחותו של נשיא הקהילה ברנרד דויץ' וראש העיר של טימישוארה קארול טלביס. האוגב נבנה על ידי בעל המלאכה הידוע וגנשטיין מטימישוארה. המבנה השתייב בנוף האורבני מאזור כיכר טריאן. בית הכנסת היה ידוע גם כבית הכנסת החדש ונחשב על ידי אחדים מתושבי העיר כבית הכנסת המייצג בעיר שהתחרה עם בית הכנסת בתוך החומה. בתקופה הקומוניסטית ידע בית הכנסת תקופות פחות טובות, במיוחד בשנת 1985, כאשר נסגר בשל העובדה שרוב היהודים שנשארו בעיר לאחר מלחמת העולם השנייה עלו לישראל. במשך 24 שנים שהיה סגור בית הכנסת, נעשו פעולות ונדליסטיות 5 או 6 פעמים ונגנבו חפצים בעלי ערך ועבודת יד. זיק של תקווה הופיע עבור בית הכנסת פאבריק בשנת 2009, כאשר הקהילה היהודית בטימישוארה החכירה את בית הכנסת לתקופת של 35 שנים לידי התיאטרון הלאומי של העיר, ובכך הפך לאולם תיאטרון. ההסכם היה שהתיאטרון מתחייב לשפץ את הבניין בתוך 5 שנים, לא להציג הצגות שלא מתאימות ליהודים, ולא הפקות הכוללות תוכן נגד כבוד האדם. התיאטרון לא מילא את חלקו, ולכן בית הכנסת עבר לידי העירייה שהשתמשת בו לאירועים תרבותיים. בשנת 2015 הונחס בית הכנסת לרשימת האתרים ההיסטוריים במחוז טימיש.